שלום וברכה, מסכת קידושין דף א"ח, אנחנו מתחילים בשורה השנייה מלמעלה. אמר רב יהודה, כהן גדול באלמנה, דהיינו, כהן גדול שקידש אלמנה ובעליה, הדין שהוא לוקה משום שתיים, אחת משום הקידושין עצמם, שנאמר, אלמנה וגרושה וחללה זונה, את אלה לא ייקח, הרי שהוא עבר על הלו, לא ייקח, דהיינו, לא יקדש אותה, ואחת משום שכאשר הוא בא עליה לאחר הקידושין, הוא חילל אותה, והוא עבר על הלו שכתוב, ולא יחלל זרעו בעמיו. ואומר רש"י, והוא הדין גם לגבי כהן נדיעות שקידש ובעל אישה גרושה או חללה, שהרי הגמרא בדף הקודם למדה בגזרה שווה, מה כאן אצל כהן גדול זרעו נהיה חולין, דהיינו התחלל, אף להלן אצל כהן נדיעות זרעו חולין. ולכן גם בכהן נדיעות שקידש ולאחר מכן בעל גרושה או חללה, הוא לוקש שתיים, אחת משום הקידושין ואחת משום שהוא חילל את האישה. מקשה על כך הגמרא ולילכה נמי, מדוע שהוא לא ילקה גם משום לאו נוסף שלא יחלל את זרעו? מקרץ את הגמרא שמדובר בשלו גמר ביאתו. זאת אומרת שהוא לא הזריע בה, במצב כזה אין חילול זרע, אבל לאישה עצמה נתחללה בעצם ההרעה, שהרי שנינו במסכת יבמות, אחד המערב ואחד הגומר קנה, ולא חילק בין ביאה הראויה להזריע לבין ביאה שאינה ראויה להזריע. כך שגם ההרעה נחשבת כגמר ביאה לכל דבר ועניין. מיטיב מקשה על כך רבה ממשנה במסכת מכות שאומרת, אלמנה וגרושה לוקה משום שני שמות. מסביר רש"י שמדובר על כהן גדול שבעל אלמנה שהיא גם גרושה, שהוא מתחייב מלכות משום שני שמות שיש עליה, גם משום שם האלמנה וגם משום שם הגרושה. עד לכאן הציטוט מהמשנה הוא מקשה רבה, מה אליו האם אין מדובר במשנה שהוא לוקה משום שני שמות בלבד ותו לא. ולכאורה, לפי רב יהודה, הוא היה צריך ללקוט משום ארבע שמות, על קידושין ובעילה של אלמנה ועל קידושין ובעילה של גרושה. מתרצת הגמרא שלא צריך לפרש את המשנה כפי שרב הבין אותה, אלא מה שאמרה המשנה שהוא לוקה משום שני שמות, הכוונה משום שני שמות על זה ושני שמות על זה. דהיינו שעל כל אחת משתי השמות הוא לוקה שתיים, סך הכל ארבע, על האלמנה משום לא ייקח ומשום לא יחלל, וכן על הגרושה. מה כשהגמרא, היא האחי אם ככה אתה מסביר את המשנה. שהמשפט לוקה משום שני שמות, מתייחס בנפרד לשם האלמנה ולשם הגרושה. איימא סייפא, אז תאמר כיצד אסביר את סוף המשנה, שאומרת שכהן אידיוט שבעל אישה גרושה וחלוצה, ועל פי מה שהגמרא תסביר בהמשך, הוא מתחייב רק על שם הגרושה שהוא מדאורייתא, ולא על שם החלוצה שהוא מדרבנן, ואומרת המשנה שהוא אינו חייב אלא משום אחת. וקשה על רב יהודה, מדוע לא אמרה גם כאן המשנה שהוא לוקה משום שני שמות, גם משום לא ייקח וגם משום לא יחלל? מתרצת הגמרא, הכי כאמר, כך צריך להסביר את הספא של המשנה במכות, שהוא אינו חייב אלא על אחת. דהיינו, שעל שם הגרושה של האישה הוא חייב את כל החיובים התלויים בה, אבל על שם החלוצה של האישה הוא לא חייב מלכות, מפני שחלוצה היא לא איסור דאורייתא אלא איסור דרבנן. ולעולם החיוב שלו הוא משום שני שמות שקיימים בגרושה כדברי רב יהודה, אחד משום לא ייקח ואחת משום לא יחלל ממשיכה הגמרא ומקשה וחלוצה ייסו דה רבנן ועתניא, והרי שנינו בברייתא, שמובאת בתורת כהנים פרשת אמור, שעל מה שאמר הפסוק, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, אז מזה שהפסוק ציין רק אישה גרושה, אין לי אלא, שרק גרושה אסורה על כהן ידיעות, אישה חלוצה, מניין שגם היא אסורה על כהן ידיעות, עונה על כך הברייתא, תלמוד לומר, ואישה. ומהתוספת של האות ו' לומדים, שגם אישה חלוצה אסורה על כהן. עד לכאן לשון הברייתא, ואם כך קשה, כיצד אמרת שחלוצה זה איסור דה רבנן? מתרצת הגמרא שחלוצה זה אכן איסור רק מדה רבנן, וקרא, והפסוק שהביאה הברייתא זה אסמכתא בעלמא. הוא רק סמך ורמז לגזירת חכמים שאישה חלוצה אסורה על כהן. ובהקשר לדברי רבי יהודה, אמר רביי, כהן גדול הוא כהן אדיוטי, שקידש אחת מן הפסולות האמורות בעניין, הדין שהוא לוקה, ואם הוא בעל אותה, הדין שהוא לוקה. ומבאר הבעיה את דבריו, אם הוא קידש אותה הוא לוקה, משום שהוא עבר על לא ייקח, שמשמעותה לשון קידושין. ואם הוא בעל אותה הוא לוקה, משום שהוא עבר על לא יחלל. רבה לעומת זאת אמר, שלא ניתן להפריד בין הביאה לבין הקידושין, אלא רק אם הוא בעל אחר הקידושין, אז הוא לוקה שתיים, אחת משום לא ייקח ואחת משום לא יחלל, אבל אם הוא לא בעל אחרי הקידושין, אז הוא אינו לוקה כלל. והסיבה לדבר, משום דכתיב, בסמיכות את שתי האזהרות, תחילה לא ייקח ולאחר מכן ולא יחלל. ומהסמיכות למד רבה שבאה התורה לומר, מה טעם ולא ייקח משום לא יחלל. הרי שהתורה אסרה רק קידושין המביאים לידי בעילה. ומודה אביי בישראל במחזיר גרושתו לאחר שנישאת לאחר, שאם קידש אותה ולא בעל אותה, שאינו לוקה על כך. וזה למרות שאביי מחייב באיסור כהונה מלקות גם על הקידושין בנפרד. מפני שלגבי איסור כהונה, הקידושין והביאה, כל אחד הוא לאו בפני עצמו, ולא תלה כתוב את זה בזה בפירוש. אבל בישראל שמחזיר גרושתו משנישאת לאחר, ונתאלמנה או נתגרשה לאחר מכן, אף על גב שכתוב, לא יוכל בעלה הראשון אשר שילחה לשוב לקחתה להיות לו לאישה, אחרי אשר הוא טמאה, שזו אזהרה שלא יקדשנה, מודה אביי שהוא אינו לוקה עד שיבעל אותה לאחר הקידושין, מפני שלקחתה להיות לו לאישה, אמר רחמנא. במפורש תלתה התורה את הקידושין בביאה, והלאיקה. וזה לא מתקיים במציאות שהוא קידש ולא בעל. וממשיכה הגמרא, ומודה רבה בכהן גדול באלמנה, שאם בעל ולא קידש, שלוקה. וזה למרות שצריך רבה באיסור כהונה את שני הדברים, שהביאה תהיה רק אחר קידושין. אבל על קידושין בלבד אמר רבה שלא לוקים, מפני שלגבי אלמנה וכהן גדול, ולא יחלל זרעו בעמיו, אמר רחמנה. והרי החילול שמתבצע על ידי הבהילה, זה דבר שאינו תלוי בקידושין. ולכן הוא לוקה גם אם הוא בעל ולא קידש, מפני והרי הוא חילל. וממשיכה הגמרא, ושניהם גם אביי וגם רבא מודים, במחזיר גרושתו, שאם בעל ולא קידש, שאינו לוקה. וזה אף על פי שלדברי שניהם, כהן בפסולה לו כן לוקה על ביאה בלא קידושין, מפני שבמחזיר גרושתו, דרך ליקוחים מסרה תורה. שמזה שאמרה התורה, לא יוכל לשוב לקחתה. דהיינו על ידי קידושין, להיות לו לא לאישה, דהיינו על ידי ביה, הרי שלא פירטה התורה על הביה עליו בפני עצמו, ולכן ישראל המחזיר גרושתו משנישאת, לא לוקה על הביה, אלא אם כן, קידש אותה תחילה. ציטוט מהמשנה, רבי יהודה אומר, בת גר זכר כבת חלל. מביאה הגמרא, טניא ברייתא, שבה מורחבת שיטתו של רבי יהודה, שהוא אומר, בת גר זכר כבת חלל זכר, והדין נותן. והמקור לכך הוא מהקל וחומר הבא. מה חלל שבא מטיפה כשרה, ביתו פסולה? אז גר שבא מטיפה פסולה, אינו דין שביתו פסולה? הוא מקשה על כך הברייתא, אבל מה לחלל שכן יצירתו בעבירה? שהרי נתעברה עמו באיסור. מה שאין כן יצירתו של הגר, לא הייתה באיסור. שהרי עובד כוכבים שבעל עובדת כוכבים, אין איסור בדבר. מתרץ את, את הברייתא, הכהן גדול באלמנה יוכיח, שאין יצירתו בעבירה, ובכל זאת ביתו פסולה. הרי שהפסול של הבא... לא קשור ליצירת הוולד בעבירה. מקשה על כך הגמרא, אבל מה לכהן גדול באלמנה שכן ביאתו בעבירה? ונאמר שזו הסיבה שבת הנולדה מהן פסולה לכהונה, שהרי יצירתה בעבירה. מה שאין כן בגר שנשא ישראלית, שביאתו בהתר. ולכן אולי בת שנולדה מהן לא תהיה פסולה לכהונה. ותרצת הגמרא, חלל שנשא ישראלית יוכיח שאין ביאתו בעבירה, ובכל זאת ביתו פסולה לכהונה. וחזר הדין, ניתן לחזור ולהקשות מצד אחד מה לחלל שכן יצירתו בעבירה, ומצד שני מה לכהן גדול באלמנה שכן ביאתו בעבירה, ובסופו של דבר לא ראי זה כראי זה. לא ניתן להשוות ביאת כהן גדול באלמנה לחלל שהיא נשא ישראלית, ובכל זאת הצד השווה שבהן, המכנה המשותף, שאינן ברוב הקהל. זאת אומרת ששניהם חלוקים משאר הקהל, שזה החלל יצירתו בעבירה, וזה כהן גדול באלמנה ביאתו בעבירה. אז על פי המכנה המשותף הזה, אף אני אביא את הגר שאינו ברוב הקהל, דהיינו שהוא חלוק מרוב הקהל שהרי הוא בא מטיפה פסולה, ובתו תהיה פסולה לכהונה. עד לכאן דברי הברייתא, ומקשה הגמרא, אבל ניתן לומר מכנה משותף אחר, מה להצד השווה שבהן, שכן יש בהם צד עבירה, וניתן לומר שזה הגורם שהבת שלהם תהיה פסולה לכהונה, ולכן בת של גר לא תהיה פסולה לכהונה, כי היא לא עונה לקריטריון הזה. מתרצת הגמרא, לא תאמה אל תאמר בברייתא שכהן גדול באלמנה יוכיח, אלא אימה תאמר מצרי ראשון יוכיח. כי מצרי ראשון שנשא מצרית ראשונה, אין יצירתו בעבירה ולא ביאתו בעבירה. ובכל זאת, ביתו פסולה לכהונה, שהרי היא מצריה דור שני. והתורה אמרה שרק דור שלישי יבוא להם בקהל. מקשה על כך הגמרא, אבל מה מצרי ראשון שכן אינו ראוי לבוא בקהל. ואולי זה הגורם לכך שביתו פסולה לכהונה, וגר לעומת זאת, ביתו כן ראויה לבוא בקהל, ולכן אולי היא לא פסולה לכהונה. עונה הגמרא שחלל יוכיח שביתו פסולה לכהונה, למרות שהיא כן ראויה לבוא בקהל. ושוב אומרת הגמרא, וחזר הדין, שעל החלל אפשר להקשות מה לחלל שכן יצירתו בעבירה, ואם ננסה להוכיח ממצרי ראשון שאין יצירתו בעבירה, וביתו פסולה לכהונה, נחזור ונקשה שמצרי ראשון אינו ראוי לבוא בקהל. אז לא ראי זה את המצרי, כראי זה את החלל, אלא הצד השווה שבהן המכנה המשותף, שאינן ברוב קהל, מפני שזה החלל יצירתו בעבירה, וזה המצרי אינו ראוי לבוא בקהל. ובתו של כל אחד מהם פסולה לכהונה. אז על פי המכנה המשותף הזה, אף אני אביא את הגר שאינו ברוב קהל, שהוא מחולק מרוב הקהל, שהרי הוא בא מטיפה פסולה, ובתו תהיה פסולה לכהונה. מקשה על כך הגמרא. אבל מה להצד השווה שבהם? יש להם מכנה משותף אחר, שכן, גם חלל וגם מצרי פוסלים בביאתם את האישה מן הכהונה, מה שאין כן בגר שאינו פוסל אותה בביאתו. ותרץ את הגמרא, ורבי יהודה, שהלימוד הזה הוא אליבא לשיטתו, גר נמי גם הוא פוסל אישה לכהונה בביאתו. ולכן בנקודה הזאת, גר שווה לחלל ולמצרי ראשון שפוסלים אישה לכהונה בביאתם, ומאי תל במאה מהצד, מאי דינה. ולכן את הדין שבתו של הגר פסולה לכהונה, ניתן ללמוד בלימוד של במה הצד, דהיינו מהמכנה המשותף, שקיים בין חלל למצרי ראשון. ציטוט מהמשנה, רבי אליעזר בן יעקב אומר, שגר שנשא בת ישראל, בתו כשרה לכהונה, אבל גר שנשא גיורד, בתו פסולה לכהונה. רבי יוסי אמר, שגם גר שנשא גיורד, בתו כשרה לכהונה. ומביאה הגמרא, תניא, שנינו שיטה נוספת בברייתא, שרבי שמעון בן יוחאי אומר, שגיורת פחותה מבת שלוש שנים ויום אחד, כשרה לכהונה. מפני שנאמר במלחמת מדיין, וכל הטף בנשים, איך היו לכם. והלא פנחס הכהן, היה עמהם, בין הלוחמים היוצאים למלחמת מדיין, שנאמר להם המקרא הזה. ומכאן למד רשב"י, שאפילו גיורת עצמה יכולה להיות כשרה לכהונה, ובלבד שהיא לא תהיה ראויה לביאה, בזמן שהייתה גויה. שאז היא תהיה זונה שאסורה על כהן. ולכן לשיטתו, אם היא התגיירה בגיל של פחות מבת שלוש שנים ויום אחד, היא קשרה לכהונה. ורבנן, דהיינו שלוש הדעות עליהם חלק רשב"י, יסבירו את לשון הפסוק, אך היו לכם שאין הכוונה לקידושין, אלא לעבדים ולשפחות. ומסכם רש"י, שהרי ארבע מחלוקות בדבר. לרבי יהודה, הבת גר זכר פסולה, ואפילו אם הוא נשא ישראלית. לרבי אליעזר, במידה ויש צד אחד ישראל מההורים, אז הוא מכשיר את הבת. אבל אם שני ההורים הם גר וגיורת, אז הבת פסולה. ולרבי יוסי, אפילו גר שנשא גיורת, ביתו תהיה כשרה. אבל זה בלבד שאימה התעברה וילדה אותה כאשר היא כבר הייתה ישראלית. ורבי שמעון, אפילו את הגיורת עצמה הוא מכשיר, ובלבד שהיא התגיירה לפני גיל שלוש שנים ויום אחד. ואומרת הגמרא, וכולם יקרא אחד דרשו, שנאמר ביחזקאל, נקרא בפנים, ואלמנה וגרושה לא יקחו להם לנשים, כי אם בתולות מזרע בית ישראל, והאלמנה אשר תהיה אלמנה מכהן ייקחו. רבי יהודה סבר, שלומדים מהפסוק, עד דעית כל זרע מישראל. שהקפיד הפסוק על העיקר שקרוי זרע. והכוונה על האבא שהוא יהיה מישראל, וממילא זה בא להוציא בת גר זכר שהיא פסולה לכהונה. רבי אליעזר בן יעקב לעומת זאת סבר, שכאשר נקט הנביא לשון של מי זרע, זה בא ללמד ואפילו מקצת זרע. שאפילו זרע כחוש, כגון מן האם, מכשיר את הבת לכהונה, ולכן גר שנשא ישראלית, ביטו כשרה לכהונה. רבי יוסי לעומת זאת סבר, שבא הנביא ללמד שמי שנזרעו בישראל, דהיינו שתהא הורתה בקדושה הם כשרים לכהונה. ורבי שמעון בן יוחאי לעומת זאת סבר שהדגיש הנביא בתולות מזרע ישראל, שהבתולים שלה צריכים להיות מזרע גידול יהודי. זאת אומרת שמי שנזרעו בתוליה בישראל, דהיינו שצמחו וגמרו בתוליה משבאה לכלל ישראל, היא קשרה לכהונה, והכוונה שהיא התגיירה לפני גיל שלוש שנים ויום אחד. שהרי כשנעשית בת שלוש גמרו בתוליה לביאה, שאם תיבעל מכאן ואילך בתוליה אינם חוזרים. אבל קודם גיל שלוש, כל שעה שתיבעל בתוליה חוזרים וצומחים ובאים. ובהקשר לפסוק הזה מיחזקאל, אמר לי שאל רב נחמן לרבה את השאלה הבאה. הפכנו דף. היקרא רישה בכהן גדול וסיפה בכהן אדיוט? כיצד ייתכן שתחילת הפסוק עוסקת בכהן גדול, שהרי כתוב שם, אלמנה וגרושה לא ייקחו כי אם בתולות, שזה דין שלא שייך אלא בכהן גדול, אבל הסעיפה של הפסוק מדבר בכהן אדיוט, שהרי כתוב בסוף הפסוק, בתולות מזרע ישראל, והאלמנה אשר תהיה אלמנה מכהן ייקחו. והבין רב נחמן שבא הנביא לומר, שיכול כהן להתחתן עם אלמנה ממיוחס, הראוי להשיא לה כהונה. והרי אלמנה מותרת לכהן אדיוט, ולא לכהן גדול. אז כיצד ייתכן שתחילת הפסוק מדברת בכהן גדול וסופו בכהן עדיות? אמר לי, ענה לו רבה, אין, אכן מדובר בתחילת הפסוק על כהן גדול ובסופו על כהן עדיות. ממשיך רב נחמן ושואל, וכתב קרא הכי, האם ייתכן שבאמצע הפסוק עוברים לדבר על אדם אחר? בלי לציין את זה במפורש, אמר לי רבה, אין, אכן אפשרי הדבר. והוכחה לכך, דכתיב, נקרא בפנים, ונר אלוהים טרם יכבה, ושמואל שוכב בהיכל אדוני, אשר שם ארון אלוהים. וכיצד ייתכן ששמואל שוכב בהיכל השם, והלא אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד בלבד, אלא בהכרח שתחילת הפסוק, נר אלוהים תרם יכבה, מדובר בהיכל השם, וסוף הפסוק, ושמואל שוכב, זה הכוונה במקומו. דהיינו, בבית משמר הלוויים שהיו שומרים את הבית. הרי שתחילת הפסוק מדברת במיקום אחד, וסוף הפסוק מדבר במיקום אחר, והדבר לא צוין במפורש בפסוק. ושואלת הגמרא על סוף הפסוק ביחזקאל. שנאמר, ואלמנה אשר תהיה אלמנה, מכהן ייקחו. ושואלת על כך הגמרא, מכהן מי אין מישראל לא? רק אם היא הייתה אלמנת כהן היא תינשא לכהן, אבל אם היא הייתה אלמנת ישראל היא לא תינשא לכהן. והרי לא הוזר כהן אדיוט מלהינשא לאלמנה. ומביאה על כך הגמרא שני פירושים. פירוש ראשון, אחי כאמר. כך צריך להסביר את הפסוק, שהמילה מכהן לא מתייחסת לאלמנה, אלא שהיא מתייחסת למילה לאחריה, דהיינו מכהן ייקחו. זאת אומרת, שהמילה אלמנה הכוונה כל אישה שהיא אלמנה ואפילו מישראל משאר כהנים דהיינו כל מי שאינו כהן גדול הם ייקחו אותה לאישה. ומביאה הגמרא סיאט על ההסבר הזה את טניה נמי אחי כך שנינו גם בברייתא שאומרת מכהן ייקחו הכוונה משאר כהנים ייקחו. וממשיכה הברייתא ומביאה הסבר שני לפסוק ביחזקאל רבי יהודה אומר שהמילה מכהן אכן מתייחסת למילה אלמנה בכוונת הפסוק לומר, מן המסיעים לכהונה ייקחו. מסביר רש"י שאלמנת אדם שראוי להשיא את ביתו לכהונה, אישה כזאת ייקחו הכהנים לאישה. וזה בא למעט אלמנת גר, שרבי יהודה לטעמי, לשיטתו, דאמר במשנתנו, בת גר זכר כבת חלל זכר. זאת אומרת, כל שאתה נושא ביתו, אתה נושא אלמנתו, וכל שאי אתה נושא ביתו, היא אתה נושא אלמנתו. ציטוט מהמשנה, רבי יוסי אומר, אף גר שנשא גיורת, ביתו קשירה לכהונה. ואמר על כך רבי מנונה משמי דאולה שהלכה כרבי יוסי. וכן אמר רבא בר בר חנה שהלכה כרבי יוסי. ומיום שחרב בית המקדש, וסנהדרין כבר לא יושבים בלשכת הגזית ועוסקים ביחוסים של הכהנים והלוויים. נהגו כהנים סלסול דהיינו מעלה בעצמן כרבי אליעזר בן יעקב. שאמר שביתו של גר שנשא גיורת פסולה לכהונה. ולעניין פסיקת הלכה אמר רב נחמן אמר להונה כהן שבא לימלך בבית הדין, האם הוא יכול לשאת לאישה, בת של גר וגיורת? מורים לו לכתחילה כרבי אליעזר בן יעקב, שלא יישא אותה לאישה. אבל אם הוא כבר נשא אותה לאישה, אז במקרה כזה, אין מוציאים אותה ממנו, ופוסקים כרבי יוסי. ואומרת המשנה, אבא האומר, בני זה ממזר, מפני שנולד מחייבי כריתות, הדין שהוא אינו נאמן לפסול את בנו, מפני שקרוב הוא אצלו, ולכן הוא אינו כשר להעיד עליו. ואומרת המשנה, ואפילו שניהם, דהיינו, האב והאם, מודים על העובר שבמאיה שממזר הוא, שהוא אינו מהבעל, אלא מאיש אחר, הדין שהם אינם נאמנים על כך. רבי יהודה חולק ואומר שבשני המקרים ההורים נאמנים. ושואלת הגמרא על הדין השני במשנה, מהי חידשה המשנה בדין השני שאמרה, ואפילו שניהם? הרי כבר אמרה המשנה בדין הראשון, שהאב אינו נאמן לומר שבנו זה ממזר. מתרצת הגמרא, לא מבעיה, כאמר. התנא נקת את דבריו בסגנון שלא צריך היה לומר את הדבר הפשוט באופן הבא לא מבעיה איהו דלא קימלי לא היה צריך לומר את הדין הפשוט שהאבא לא נאמן לומר שבנו ממזר שהרי הוא לא באמת יכול לדעת האם האישה התאברה ממנו או לא אלא אפילו אי היא, דקים לה לא מהמנה אלא אפילו האימא שהיא כן יודעת בוודאות האם הבן הוא מבעלה או מאדם אחר גם היא לא נאמנת לומר שבנה ממזר וזה נכלל במקרה הראשון במשנה. הוא מחדש את המשנה במקרה השני, ולא מבעיה היכא דאית לחזקה דכשרות. לא היה צריך לומר שהיכן שיש לוולד חזקת כשרות, כגון במקרה ברישא שכבר יצא הוולד לאוויר העולם, שכיוון שעד הנה הוא הוחזק בחזקת כשר, דלא מאמני שההורים לא נאמנים לומר שהוא ממזר, אלא אפילו עובר נמי דלאית לחזקה דכשרות, ואפילו במצב שהעובר עדיין נמצא במאיה. כך שעדיין אין לו חזקה דקשרות, גם במקרה כזה לא מהמנה. אין ההורים נאמנים לומר שהוא ממזר. ציטוט מהמשנה, רבי יהודה אומר שההורים נאמנים. מביאה הגמרא את המקור לדברי רבי יהודה, כדתניא, כפי ששנינו בברייתא על הפסוק, נקרא בפנים, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר יימץ אלו, כי הוא ראשית עונו, לא משפט הבכורה. והמילה יכיר מיותרת, כי ניתן היה לומר, כי את הבכור בן השנואה לתת לו פי שניים. אלא מהמילה יכיר לומדים, שיכירנו לאחרים. ומכאן אמר רבי יהודה שנאמן אדם לומר זה בני בכור. וכשם שנאמן אדם לומר זה בני בכור, כך נאמן אדם לומר זה בני בן גרושה וזה בני בן חלוצה. וכך גם לגבי שאר פסולים, כגון מה שאמרה המשנה שלנו, האומר בני זה ממזר. וחכמים לעומת זאת חולקים על רבי יהודה ואומרים שהאבא אינו נאמן לפסול את בנו. אבל כן יכול האבא להעיד מי מבניו הוא הבכור. עד לכאן דברי הברייתא, אמר לי, ושאל רב נחמן בר יצחק לרבה את השאלה הבאה, בי נוח לי להבין לרבי יהודה, היינו דכתיב את הסיבה שכתבה התורה את המילה יקיר, שמכאן לומדים שהאבא הכהן יכול להעיד שבנו הוא בן גרושהו בן חלוצה. אלא לרבנן, הייתור של המילה יקיר, למה לי? ולא ניתן לומר שהמילה יקיר נצרכת כדי ללמד את הדין שהאב נאמן לומר מי מבניו הוא הבכור, כי הגמרא בהמשך תאמר שזה נלמד מסברה ולא מפסוק. מתרצת הגמרא שלפי חכמים, המילה יכיר באה ללמד בצריך יכירה. כגון שבא אדם ממדינת הים והוא טוען שהוא בכור להוריו, אבל הוא לא הוחזק לנו בבכור אלא על פי אביו. ובא הפסוק לומר שאביו נאמן עליו, ומכוח עדות אביו הוא נאמן ליטול פי שניים בנכסי הירושה כדין בכור. וכשאל כך הגמרא, למה היא הלכתה? לעניין איזו הלכה צריך לדעת שהבן הזה הוא הבכור כדי לתת לו פי שניים? והרי פשיטא שבמקרה כזה האב נאמן, ולמה לקרע? לשם מה אני צריך ללמוד את זה מאיתור המילה יקיר בפסוק? שהרי מיגו דעי בי מיתבלי מתנה, מי לא יאהב אילי? מתוך זה, שאם האב היה רוצה לתת את הנכסים במתנה לבנו, האם הוא לא יכול היה לתת לו אותם? אז ודאי שהוא גם יכול לומר שבן מסוים הוא הבכור, והמשמעות היא שאותו בן יקבל פי שניים בנכסים. מתרצת הגמרא שמדובר בנכסים שנפלו לאחר מכן. מסביר רש"י שמדובר על נכסים שנפלו לאבא לאחר שהוא אמר לפנינו על הבן שהוא בכור. והיות שהתכוון האבא ללכת לדרך רחוקה, אז הוא רצה שעדותו עבור הבן תועיל שאם יפלו לו נכסים מהסבא או מאחד מהמורישים האחרים עוד בחייו, יוכל הבן הבכור ליטול בהן חלק בכורה. ועל מציאות כזו, לולא היינו שומעים מהפסוק שיש כוח ביד האב להכיר בפני הבדין שזה בנו בכורו. היינו אומרים שאין העדות של האב מועילה, שהרי אין כוח ביד אדם להקנות דבר שלא לעולם, כך שלא ניתן היה לומר שמתוך זה שהאב יכול היה לתת לו את הנכסים, אז יש כוח ביד האב להגדיר אותו כבכור, ולכן הוא יקבל בנכסים פי שניים בתורת ירושה. שואלת הגמרא, ולרבי מאיר דאמר שהאדם כן מקנה דבר שלא לעולם, אז ניתן לומר מיגו גם לגבי נכסים שנפלו לאחר מכן. אז אם כך, המילה יכיר למה לי. לאיזה צורך היא נאמרה בפסוק? מתרצת הגמרא שגם לשיטת רבי מאיר המילה יקיר נצרכה למקרה שנפלו לו כשהוא גוסס. מסביר רש"י שמודה רבי מאיר באדם שאומר נכסים שיבואו לי כשיהיה גוסס שהם נתונים לך שהוא לא אמר כלום, הואילו בשעה שהם באים לעולם הוא לא בר מתנה. מפני שחכמים אמרו שגוסס לא יכול להקנות נכסים במתנה אלא רק בדברים שחלים ממילא כגון ייבום וירושה אבל לגבי דברים שתלויים במעשיו, הוא נחשב כבר כמת. ולולא היינו לומדים מהמילה יכיר, שנתנה התורה את הכוח לאב להכיר בבן הזה כבנו בכורו, הוא לא היה זכאי לקבל מהנכסים פי שניים בתורת ירושה. ומעיר רש"י, שהסיבה שהעמידה הגמרא את הפסוק על נכסים שנפלו לאב כשהוא גוסס, ולא על נכסים שנפלו לאב לאחר מיתה, זה משום שבנכסים שנופלים לאב לאחר מיתה, הבכור לא זכאי לקבל פי שניים. כן הבכור נוטל בנכסים שראויים לבוא לאב, כבנכסים שמוחזקים לאב. והדבר נלמד ממה שאמרה התורה, בכל אשר יימצא לו, שהבכור נוטל פי שניים רק בנכסים שנמצאים בפועל ביד האב. עד לכאן דף ע"ח.